Carlos, ¿viste a Maxima? No, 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 בואו חברים, תעזרו לנו לעזור לכם, חבל על הזמן, אנחנו חוברים על זה. סליחה, תוציאו שנייה, אנחנו מצלמים. הוא עומד לנו עם הקסדה, אנחנו כולנו בשידור חי. מה זה, שחר? שחר, זה לא הגיוני. כן, כן. אבל אנחנו רוצים לראות. לא עוברים. שחר, באמת. אני בפוזישן טוב. נדב, אתה היום... שוטר, אנחנו לא רואים כלום, אתם מסתירים לנו. שוטרת, את מסתירה לנו גם. אנחנו רואים רק אותך. מי אתה חושב? אח שלי, החבר'ה שבאו עם השר היו לא במקום השיחות שלהם. ממש לא במקום. הם נתנו לנו מכות. אנחנו רואים את הראש שלך. אורן. אנחנו רואים רק את הראש שלך. לא רואים כלום. לא, באמת כזה. אורן, טיפה ימינה. שמאלה, סליחה, תודה, אחויה. תודה. תאמיני לי, אנחנו יותר גרועים מהמפגינים בקפלן, תאמיני לי. מישהו שומע אותי באולפן? תודה רבה. ובוא נשאר ככה, לא נזוז, בסדר? לא, הכל בסדר, רק... הבחור הלך, מה לעשות? מה, לא תצלם אותו? לא הבנתי. לא, שילכו מסביב אם הם רוצים. אני פה. מישהו שומע אותי באולפן, חברים? לא רוצים לפחות. שנייה, נסתכל על זה. גם מי שיש לו קו נמוכה יכול לצלם אותו? אורי, כתבים, להיכנס עם מיקרופונים לתוכו. לא, המיקרופונים, המיקרופונים, אין סאונד, מה זה עוזר לי? אחי, תעביר אותו למצב, תשים אותו על מינוס 6 או על מינוס 12, לא על 30 ומשהו. כן. שים את המיקרופון, תלך על מינוס 12. לא, כתב, צריך להיות שם. תמיד. יש פה הרבה. כן, אתה לא רואה על הרצפה? לא, חוץ מהם. לקחו אותם. לא, כמה היו? לא יודע, אבל היו. מה? איפה אתה רואה אותו? אני לא יכול לעמוד ככה. נדב, הכדור, אחי, שכחת רק עליו. אחי, הם שמים לי את התקשיב באוזניות, שמים לי את ה-IFB. אני אומר להם, תנו לי את הקורד, עכשיו יש לי שקט. נכון, קורדידציה. מה? עכשיו יש לי שקט. מקודם? וואי, וואי, זה רעש, למות.
אורן, מה המצב, יקירי? מה קורה, נדמה? היית, על מה העניינים? מה קורה? מה אני? מפתח לרכב, יש לך להביא לי שאני אקח לייביו? מהחדשים? מה ש... אורן שלמה, אורן, אורן, אורן שלמה. מה אתה חושב, אורן, מה אני אקח? יש לי שם ארגזים חדשים, אתה שואל אותו מה לקחת? אין בעיה. אוטו שלי, הוא קונה... איזה אוטו זה? סקודה שלנו. סקודה? סקודה קארוק, תן לי אותו פה נמצא. איזה צבע היא? אני נמצא בערך פה בשורה השנייה, אני חושב. איזה צבע? כסף. אני לא יכול לגובה הזה. לא מוצא את הקובץ, יש לו. מה? לא מוצא את הקובץ. יש כאילו... לא, אבל אין שום קליפ, בתוך מה זה? מה? לא, אחי, תקופף, תקופף, תקופף. טוב. יושב שם על המדרכה. שוטרת, אנחנו... תגיד לי שאנחנו לא בסדר איתם. אני חייב להוריד את הגובה, לא יכול לצלם ככה. תוריד. כמו מה שאמרו פה שזה עוד לא 100%. כנראה שכן, אבל... הייתי ראשון פה, מה אתה זאת? אני לפניך הוא בהרבה. הייתי ראשון פה. אבל בן זה יגיע לפה. יש לי עוד פצועים. עזבת על זה? כן. הלו, כן, אני שומע. לא, אוקיי, סבבה. מושקה, אתה יכול לקחת למשוך טיפה ימינה רק 10 סנטימטר שאני אוכל להיכנס? יש לך זום אתה. לא, עזוב את הזום. אני לא יכול לפתוח התשובה. קח טיפה לקרוא. אתה יכול לפתוח התשובה, קודם לעמור. לא, לא עכשיו, לא, לא יכול, לא יכול, לא יכול. זה לא יכול. שלום? מצוין, אנחנו פה. רגע. נכנסתי הצידה. לא, לא, אני אגיד. סגור רגע, סגור, סגור שנייה, סגור. סגור. סבבה? ישר. חברת שלנו עשרה, לא? לא, לא. אוקיי, סבבה, הבנתי. הבנת מה אתכוון? כן. זרק? כן, אני משתפל, אתה מבין? וואו, שהלכת בעליי. ברור, אנחנו צריכים לפעול. נעשה את זה. תשאלו, כרטיס. סבבה, הורדתי את הטיפ שלי.
כל דבש. למה זה לצלם בלי חיים? שומע אותך. שומע אותך, אתה שומע אותי? אתה שומע אותי? אתה שומע אותי?